זה קצת שונא חתיכת שמנדר. יו. איזה חמודי. יו. זה לא תרגעת החתול. אגב, אתם יודעים שאמא באה, נניח עכשיו היא חוזרת. במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים. לנו? אני נכנסת בקטע של להגן על הגורים. עלינו תוקפנית. על אלינו? כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בנו איום. יכול להיות שהיא תבוא ותיקח אותם ותלך. יכול להיות שהיא תבוא ותתיישב. יכול להיות שהיא תבוא ותתיישב. אתה יודע איזה יפה זה יהיה לראות את המפגש ביניהם? הם יקפצו עליה. הם יקפצו עליה. אתה יודע, הם כבר בגיל שאם היא צדה, הם יונקים הרי. אה? תקשיב, תצלם את זה.